דנה זרמון וקים אקפי שאחרי קאטפייט מתוקשר עשו סוף סוף סולחה. אז זה קרה אתמול בפרטייה שארגן לעצמו הסטייליסט גילי אלגבי לכבוד יום הולדתו ה-27. המסיבה בהנחיית אוריאל יקוטיאל הייתה בסגנון חינה מסורתית עם כל המאכלים המתבקשים, והייתה גם בסימן נשי, מה שאומר שהגיעו אליה אורחות בלבד. בין החוגגות אפשר היה למצוא את החברות הטובות סגית רביבו, אופירה סייג, ג'ני צ'רווני בעלת הקרה, מורן מזור, דניאל יפי הנשואה הטריה, והאיט גרלס אדל בספלוב, אבישג נגר ודנה זרמון. גם קים אקפי כאמור הייתה, אבל הלכה מוקדם, לפני שהיא קיפלה את הגלביה וחתכה הביתה, היא הספיקה לעשות שלום בית עם דנה, שהבטיחה לנו שעד החתונה זה יעבור. כל טוב, אתה תראה אותי בחתונה, ואנחנו נחגוג ביחד. ויהיה מאוד מאוד כיף, וקים היא חברה מאוד טובה שלי, והדבר האחרון שאי פעם רציתי זה לפגוע בה, ואני בטוחה שהיא יודעת את זה. ואם היא הייתה צריכה זמן להירגע, זה בסדר גמור, ואני מכבדת את זה. מסקנה לא לעשות מסיבת רווחי קודם.